טוב, חזרנו אליכם. עכשיו אנחנו כאן בחומש, הגענו לחומש. לא כזה קשה לפרוץ את המצור, מה שנקרא, אבל בהחלט מחמם, מחמם את הלב. יש כאן אנשים, תושבים, באנו לחבק אותם, באנו להגיד להם שאנחנו אוהבים אותם. באנו להביא להם מזון, כל הכבוד לצהל, לחיילים הגיבורים האלה. יאללה, אני אוהב אותם. כמה צדיקים, כמה קדושים החיילים האלה, המתוקים האלה, וכמה הצדיקים וקדושים, הגיבורים האלה שנמצאים כאן. אוהבים אתכם חבר'ה, אוהבים אתכם. כאן בפייסבוק לייב. חזרנו לחומש, באנו לחומש. לראות את כל הגיבורים, את כל הגיבורים. את כל הגיבורים, הנה, קרי, צדיק. אשריכם, אוהבים אתכם, אוהבים אתכם. כל הכבוד, בואו תראו את העבודה של החברים, של הילדים הצדיקים עליו, של הנערים, נכון? של כל העניינים, מה שלומכם גיבורי ישראל, אוהבים אתכם, אוהבים אתכם. שלי יהודה. איזה עצרו אותי בערב שבת פה. כן, עצרו אותך בערב שבת. רגע, אנחנו עכשיו בפייסבוק, בשידור חי. מה אומרים חבר'ה, מה שלומכם? תראו איזה יופי, איזה גיבורים. ממשלת ישראל היום הייתה צריכה מיוזמתה לבוא ולהקים להם בתים. ממשלת ישראל היום מיוזמתה הייתה צריכה לתת להם חומרים ולהגיד להם, חבר'ה, כמה שאתם רוצים, תבנו כמה שיותר, איפה שאתם רוצים כאן. זה צריכה להיות תשובה אחת לטרור, למרות שצריכה להיות עוד תשובה לטרור. סכל, סיכולים ממוקדים, חוק עונש, מוות למחבלים, ואחת ולתמיד, להכריע טרור. טרור מנצחים בלכסח, לכסח אותו. הנה, הגענו כאן לישיבה. הישיבה של חומש, איזה יופי. גם השם, אבל בעזרת השם, שתגדל הישיבה ותפרח, זה התקווה שלנו, זה הרצון שלנו, ולזה אנחנו מייחלים. יהודים צדיקים, באמת מקריבים את כל עצמם, נפשם, מוסרים נפש למען העם, למען הארץ, למען המדינה שלנו. ואני כל כך מעריך אותם ואת החיילים הצדיקים והגיבורים שנמצאים כאן, ועל כך, יישר כוח גדול גדול גדול. אנחנו הגענו לכאן, הגענו לחומש, נבלה את הלילה בחומש. לילה קר, אמרתי כבר מקודם, קר בחוץ, אבל חם בלב. ובעזרת השם שנזכה כאן להגיע ולבשר בשורות טובות, ונזכה כאן להגיע. ובאמת, אולי שנהיה שליחים של ממשלת ישראל, לבנות להם כמה שיותר, איפה שהם רוצים, כי הם עושים את השליחות. הם זה הציונות, הם זה אהבת ישראל, הם זה אהבת המולדת. והרצח הזה של יהודה, לא רק שלא ישבור אותם, להמשיכו, יגדלו, אנחנו בעזרת השם ננסה לעזור להם כמה שיותר. חברים, שיהיה לכם לילה טוב, הרבה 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 הצלחה. תפילה כאן על היהודים הצדיקים בחומש ובכל שטחי מדינת ישראל, ארץ ישראל. אוהבים אתכם. להתראות.